בלתי חוקי בישראל. בקיבוץ בית העמק שבגליל המערבי פועל מפעל קטן שתחילתו בתחביב של כמה חברות בקיבוץ אשר החליטו להפוך תחביב למקצוע ולהתמחות בצביעה, ציור ועיצוב במשי. רוני שי כתבתנו והצלם יובל הנדלר הלכו בדרך המשי של בית העמק. משי, הבד האציל ששורשיו בסין העתיקה, נצבע ומוצב בקיבוץ בית העמק שבגליל המערבי, וכאן מרגישים שזהו חיבור נכון שבא מאהבה. המשי הוא חומר טבעי, ואנחנו קרובים לטבע. הקיבוץ נמצא בתוך הטבע. עצי הזית הנהדרים שלנו, הירוק של המשי והירוק שמסביב, הים הקרוב, הרוח שנושבת, הכלילות, הכל ביחד מתחבר. זה לא בד שפשוט לעבוד איתו. זאת אומרת, יש הרבה חלקים בתהליך שהם דווקא בעייתיים, כי הוא מאוד חלקלק והוא בורח. אבל יחד עם זה, יש פה איזה משהו מאוד מיוחד. אני חושבת על הבד הזה כעל בד שהוא מלטף. הוא מאוד נעים, יש פה איזה נתינה. יש קסם מיוחד במשי, ספק בד, ספק פנטזיה, במשחק של שקוף על שקוף היוצר גוונים ובני גוונים, פעם מכסה, פעם מגלה. באור הקיץ הישראלי הוא מקבל איזושהי איכות שיש בה גוונים, שיש בה עומקים, משהו שהוא משתנה כל הזמן, איזו מין אומנות כזאת שהיא חיה ונושמת, מין לבוש שהוא כל הזמן משתנה, הוא כל הזמן בתנועה. עמק חן קראו למפעל הקטן הזה בבית העמק, ונראה שרוחות הגליל אוהבות את המשי של עמק חן ומצטרפות לחגיגה העתיקה של משי ואישה. ומדרך המשי לדרך התקשורת. צוות גוונים הפיק תוכנית מיוחדת לקראת ראש השנה שעוסקת כל כולה במהפכת התקשורת באזור שלנו. על המקומונים, על תחנות הרדיו, על הרכילות ועל נושאים נוספים שיופיעו יחד עם מומחים ומראיינים באולפן במסגרת תוכנית מיוחדת לראש השנה. בואו ונראה קטע קטן מתוך התוכנית הזאת.